של כמה מאות מטרים מכאן, וראינו אותה, וכל ילדי תל אביב שחו מהחוף, הגיעו בשחייה אל האונייה התבועה והשרופה שהייתה תקועה על סרטון, והביאו מזכרות. אז פעם שנסחתי עם אריה לים, השאיר אותי על החוף, כאן כמו הילדים האלה, הייתי אפילו יותר קטנה, ושחה משהו כמו עד המזח, עם המצלמה תראה, והביא לנו מזכרת, סכין מטבח שחורה ומפויחת. אמא בכלל לא מצא חן בעיני הדבר, לכלוך כזה להביא, אבל מי היה גיבור השכונה ששחה עד אלטלנה? אריה. אריה שלנו. ואם נסתכל לצד השני, סיפור נוסף שקשור לים, בשנת, כמדומני 1950 כבר, אולי 49, היה מפגן אווירי. כולנו עמדנו על חוף הים, כמובן כל בתי המלון לא היו, היו הברזלים שעמדנו והחזקנו בהם, ואריה כמונו עומד ומסתכל, המטוסים עושים את כל המפגן, אירובטיקה, ופתאום אירובטיקה יוצאת מן הכלל. מטוס אחד יורד וצונח, הוא מסתחרר, ואנחנו רק מחכים שהוא שוב יעלה למעלה, אבל הוא ממשיך לרדת. הוא יורד ויורד, והוא כבר כמעט מגיע למים, והוא לא עולה ונפל לתוך המים. הראשון שקפץ למים, עם עוד כמה אחריו, היה אריה אחינו היקר, ושחה מכאן, כולו עוד איזה ילד, אולי בן 13, ושחה, ומה אכפת לי לספר שהוא הציל את הטייס? אז נגיד שהוא הציל את הטייס. אם אריה כל כך יקר לי, למרות שבילדות הרביץ לי לא פעם אחת, זה כשבטח היה מגיע לי. אבל הוא גם ידע ללטף ולחבק, היום הוא יודע עוד יותר טוב מאשר אז. אבל זיכרון מאוד מאוד חשוב לי. מתנות בילדות לא היינו מקבלים, אולי משהו ליום הולדת, איזה משחק קלפים, שגם אנחנו אספנו כסף וההורים השלימו וקנינו משהו. דרך אגב, גם את האופניים שלו לבר מצווה הוא קנה לעצמו. עם כסף, קצת תוספת אולי. אז לא קיבלנו מתנות, סתם מתנה ככה כיף, תכשיט יפה. התכשיט הראשון שקיבלתי מתנה, ממש, טבעת ושרשרת עם הדליון, היה מאריה. לכבוד שגמרתי תיכון, גמרתי את הבגרות והתגייסתי לצבא, ופתאום הילד הזה, הבחור הזה, מפתיע אותי בקופסה יפה, גם זה שהיה יפה, במתנה שלא העליתי בדעתי. היא שמורה איתי עד היום, אולי זה לא היה כסף טהור ואולי כן, לא חשוב. אבל הרעיון לתת מתנה לאחות שגמרה תיכון, יקר לי עד היום. הרבה זיכרונות ילדות אין לי, בגלל שאני כנראה הגעתי קצת יותר מדי מאוחר. אני נראה כמו בשיר, הכל היה פה שמח לפני שנולדתי. אבל המתנה שאני הכי זוכרת, והייתה לי גם הכי שווה, זה האופניים. קיבלתי אופניים. ובזמנו היו קונים לבנים אופניים, והיו בנים שהיו להם אופניים. אבל בת שהיה לה אופניים, לאף אחד לא היה. רק אני הייתי הילדה היחידה שהיה לה אופניים, היו לה אופניים משלה. אופניים כאלה בלי רמה, ככה. כי הבנים היו עולים ככה, והבנות היו עולות ככה. אז אני הייתי עולה לאופניים ככה כמו בת, והיו לי אופניים משלי. הלכנו, קנינו אותם באיזה חנות בנחלת בנימין, לקח לי שעתיים לבחור את הצבע, ושנים שנים אני רכבתי על האופניים האלה. זאת הייתה המתנה הכי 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 שווה שלי. אריה אחי, תודה רבה על האופניים.